סילבס עצבני מאוד מאוד מאוד, ויש לו את הסיבות לזה, למרות שסכנין מקופחת יותר. תראה ג'ורג'יניו, תראה ג'ורג'יניו, והנה אזולאי, והנה ה-2-0! בני סכנין כובשת, שלומי אזולאי עם ה-11 שלו העונה, אבל כל המחמאות למבשל, ג'ורג'יניו פשוט עושה מה שהוא רוצה מול ההגנה של רעננה. סכנין בדרך הנכונה להבטחת המקום הרביעי.